וכמו שאמרתי לכם, באתגר הזה אין חוכמות. הבטחתי לכם שבמשך שבוע שלם אני אוכל רק דברים חמוצים, וזה מה שיקרה. למצוא את המוח שלי יהיה יותר קשה מלהשיג קלף של אמנדה. יאללה, נהייתי רעב. נאכל חמצוץ עם בטעם לימון לארוחת צהריים. איזה שטויות כל היוטיוב הזה? מה הקטע לאכול רק דברים חמוצים? תחשוב שהוא יכול לאכול רק תפוחים ירוקים. או לשתות רק לימונדה. תגיד, מה זה הדבר הזה שהוא אמר על אמנדה? מה, אתה לא יודע? אמנדה זה הקלף הכי נדיר שיש. אומרים שבכלל אי אפשר להשיג אותו. שהוא אפילו לא קיים. יש כל מפלצות לפחד חוץ מאמנדה. ידעתי שזה קשור למפלצות שלך. כל הראש שלך מלא שטויות. כן, אבל שטויות שאני אוהב. טוב, אני צריך ללכת. אמא שלי אמרה לי לחזור עד 6. יופי, יש לך 12 שעות. 6 בערב. אז תגיד. קלף אמנדה, המפלצת התלת ראשית. כולם מחפשים אותו, אבל האם אתם יודעים איפה אפשר למצוא אותו? בתחנת הדלק סונול בצומת כצנלסון נתניה. כן, מה ששמעתם, נכנסים לסונול וחוזרים הביתה עם חבילה שיש בה 4 קלפי מפלצות מסדרת לג'נדרי, ובתוכם אמנדה מרושעת אחת. היכנסו עכשיו לסונול כצנלסון נתניה. מה חמודי? לנתניה? אולי בקיץ. לא, אתם לא מבינים, זה קלף אמנדה. וואי, אתה ממש חמוד, אבל אנחנו לא ניסע עד נתניה בשביל קלף. אני רק מדביק אותו, יש לי אלבום מלא, אני אהיה מלך המפלצות. בינתיים אתה מלך החדרים המבולגנים, אז אני מציע שתפסיק לראות דברים מטופשים ביוטיוב ותלך לסדר את החדר שלך ברדקיסטו. אוף, אני לא מאמין. איתמרי, אני יודעת שזה קשה, אבל חלק מהחיים זה להבין שלא תמיד משיגים מה שרוצים. כן, ראיתי, אבל אם אתם רוצים להשיג חופשה ביוון, אתם ישר משיגים. תמר הממורמר, מה, אתה ילד קטן, אתה עצוב בגלל קלף של מפלצת? אתה לא מבין, זה לא סתם קלף, זה הקלף האחרון של המפלצות שחסר לי. ואתה גם לעולם לא תצליח להשיג אותו. למה? אמא אמרה שאולי בקיץ ניסע לנתניה. נראה לך שהקלף הזה יחכה עד הקיץ? ראיתי על זה משהו בטיקטוק. נשאר שם בדיוק קלף אחד אחרון. הבא שיגיע לתחנת דלק הזאת, ייקח אותו. לכל השאר לא יישאר כלום. בטיקטוק אולי הוא סתם מנסה להלחיץ ילדים. ואולי זו ההזדמנות האחרונה שלך להשיג אותו. אבל עזוב, אתה לא תצליח. עכשיו אני מנסה לקחת אותו. חשבתי שקלפים זה לילדים קטנים. לאסוף קלפים זה של ילדים קטנים. אבל קלף נדיר כמו זה שווה מלא כסף. מבחינתך זה סתם עסקים, אתה לא מבין את הכוח של אמנדה. יש לך בעיות? תפליץ קוביות. אפילו לקלפים שלך אתה לא יודע לשמור. כל שם עולה בצ'יטוס. יאללה ביי, נסעתי לנתניה. הנשמה שלה שחורה, שחור גם שערה, הקול שלה הולם לך ישר באור הטוב, היא רוצה אותך איתה אל לב האינסוף. שנים שהוא חשק בה, היא שלי כך הוא חשב, רבבות חיפשו רדפו, רצו אבל לשווא, בעוצמה קורנת תגלה לך כוחה, ואז תזמין אותך לארוחה. נסו לשלוף עוד קלף, מי שהציץ נשרף, בכנפיים וקלשון, היא באה בחלום, היא לא תצא. לאן אתה הולך חמודי? אני קופץ רגע למעדון כדי להביא לגו בטעם אבטיח. טוב, תחזור מהר. כן, כשאבא בטלפון אפשר להגיד לו כל דבר.
Ciup, Nimac, simulezi. Ja, ciupi, go sa manga. Haya! Haya! התחנה הבאה, נתניה מרכז. כל מי שרוצה להגיע לנתניה מרכז, שירד עכשיו. אם יש פה ילד עם חולצה של סנופי שרוצה להגיע לנתניה מרכז, שירד עכשיו. אתה מדבר אליי? זוהי הודעה מוקלטת מראש. נא לרדת מהרכבת. טוב, אני רואה, תודה. על לא דבר. אז אתה כן שומע אותי. אין לי מושג על מה אתה מדבר. תודה ונסיעה נעימה. סליחה, איפה זה תחנת אלכסון וכצנלסון? כל הזמן ישר ואז נקום. מה? כל הזמן ישר ואז נקום. כל הזמן ישר ואז נקום. סליחה, אפשר שיחת טלפון כדי לדבר עם אבא שלי? צ'ופלי, אני ממש מפחד, אבל אני יודע שאתה איתי וביחד אנחנו נמצא את קלף אמנדה ונחזיר אותו הביתה. יש פה מישהו? רוצה משהו? כסף? ההורים שלי ישלמו לך. אני לא צריכה כסף, אני לא קונה אוכל ברמי לוי. אם אני רעבה,
אני פשוט אוכלת ילדים טיפשים כמוך. אבא שלי יודע שאני כאן. אם תאכלי אותי, הוא יהרוג אותה. אתה משקר לי. אני מכירה טוב את אבא שלך ואת כל המשפחה שלך ויודעת שאף אחד לא מחפש אותך. רק אסיים לצמצם פה את הרוטב הטעים ואז אבלה אותך בביס. אני אעשה אותך מדיום וול כמו שאני אוהבת. אנחנו לא במדבר, אנחנו בתחנת דלק גדולה, בעיר גדולה, ברחוב ראשי. תכף מישהו ישמע אותנו ויבוא לחלץ אותי. רחוב ראשי, וחוץ מזה, הלוואי שמישהו יבוא להציל אותך. אני אוכל גם אותו. אתה גם ככה קטנצ'יק, אני אשמח לעוד איזה קילוח טעים. יש לך אולי אח? אני אקרמל אותו עם קצת קרם פטיסייר. אם אח שלך בא, תגיד לו שיזמין גם משטרה. אני אוהבת סלט שוטרים, כזה עם סלק וזרעי צ'יה, מלא חלבון. הרוטב מוכן, על בסיס סויה, אינו מכיל בוטנים שלא יעשה לי ברדק במהי. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להפסיק. תשלמו אותו מיד! תמר, מה אתה עושה פה? הנה, הקינוח הגיע. אני מזהיר אותך! תשחררו אותו מיד, אושר, מה תעשה לי? תזרוק עליי את הדובי שלך? זה לא דובי, זה צ'ופי, ויודעת מה? הוא מזמין אותך לקרב. קרב? כן, הוא מזמין אותך לדו קרב. יש לו מלא קלפים, אסים, משופרים, משודרגים, נדירים. ילד. אתה מבין בקלפים בכלל? אני אמנדה, המפלצת הכי חזקה באלבום. אף קלף לא יכול לנצח אותי. כן, את חזקה, אבל בואי, אני לא אתן לך לאכול את אח שלי. אלקטרו, מכת ברק. תורי, מתקפת לייזר. סירנה, ראתה מאפו. עוד משהו? לא? אוקיי, תורי, מכת סכינים. זה מתחיל להיות כיף, תורך קטנצ'יק. זהו? זה כל מה שיש לך? אפשר לגשת כבר למנה האחרונה? אין לי ברירה, אני חייב להתאמס בך. החיים שלך שלי תקועים בזה, אתה מבין? לא צ'ופי! צ'ופי! מה? תשימו לזה! הוא זורק עליי בובות! עשן טורף נשמות! צ'ופי! לא! אוקיי, נמאס לי. יאללה, לא הוציא קינוחים. האורחים רוצים ללכת הביתה. נגמר. מה עושים עכשיו? ניסית הכל? כן, ואני מכיר את כל החוקים. אבל זאת הבעיה שלך. אתה הולך לפי החוקים. מה אכפת לך מהחוקים? למה אתה מתכוון? רגע. כל הראש שלך מלא שטויות. אפילו הקלפים שלך אתה לא יודע לשמור. ראש מלא בצ'יטוס. צ'ופ, נימה. שימו לב. כל הזמן ישר והדקות. אינו מכיל בוטנים שלא יעשה לי ברדק במהי. כל הזמן ישר והדקות. כל הזמן ישר והדקות. לא משנה איזה קלף, מכת בוזנים! יאללה בוא הביתה. יאללה הביתה. וואי, בסה על צ'ופי. הוא רק הוא בא, אמא מתקנת אותו ברקע. כל הסיפור הזה ולא הצלחנו להשיג את הקלף. יואו, תראה, זה פה! מה? יאללה, בוא ניקח לחוברת, נעשה מיליונים. לא!
סתם נראה לך, אני משתה בקריפטון, יש לי מלא כסף. אולי נראה מת. וואי, גם אני, מה נאכל? זה יודע, העיקר שיהיה בזה בקריפטון. בשרה, הנשמה שלה שחורה, שחור גם שערה, הקול שלה הולם לך ישר באור הטוב, היא רוצה אותך איתה, אל לב האינסוף. שנים שהוא חשק בה, היא שלי כך הוא חשב, רבבות חיפשו רדפו, רצו אבל לשווא, בעוצמה קורנת תגלה לך כוחה, ואז תזמין אותך לארוחה. וכמו שהבטחתי לכם, עכשיו אני עומד לאכול את החמצוץ הכי חמוץ בעולם. או, חמוץ, חמוץ. איך זה חומץ. נסו לשלוף עוד קלף, מי שהציץ נשרף, בכנפיים וכלשון, היא באה בחלום, היא לא תיתן לך לישון. אתם תיפלו אצלה ברשת והעולם יחזור לתוהו, תיתן לכם מילה טובה ונשיקה במצח, תאמר להתראות ותעלים אתכם לנצח. נסו לשלוף עוד קלף, מי שהציץ נשרף,